אני רוצה לדבר על משהו שהיה בפייסבוק. אתה רוצה לדבר על זה? כן. בוא תדבר על זה. אתה קראת, היה לך שיחה עם מנואל? עם מישהו, בלי שמות. עם איקס. עם איקס. עם איקס. נו? הוא אמר לי, תאמין לי, אם אתה תבדוק, אני רוצה להגיד, אחת האמונות הכי חזקות בקבוצה בפייסבוק זה האמונה שלהם שאני קורא את מה שהם כותבים. אני פתאום ראיתי שמישהו שם כתב, רגע, אליה גם לא ענה. כאילו, היה כתוב שקראתי שאני רק מתקורא לענות לו. למה? אבל אתה עומד לפעמים, מה, זה אקראי? זה פעם שהמציא את זה. עם אלוהים נכנס פה. טוב. אוקיי, כן. היה דיון בפייסבוק. ומישהו אמר לי שאם אני אבדוק דבר, אתה כתבת שם מה? שאם אני אמר לי, אם אבדוק דבר אחד עד הסוף, אז... אני לא כתבתי את זה, אני כתבתי משהו אחר, אבל לא משנה. מה כתבת? אני הייתה מישהי אחרת. אנשים כותבים מלא דברים בפייסבוק. והם לפעמים מספרים כמה חכמים, ולפעמים הם מודים שהם לא הכי חכמים. ואני ניסיתי להעביר מסר שאומר שאם יש דבר אחד שאתה לא מבין אותו עד הסוף, אז אתה לא יכול להיות בטוח עדיין משום דבר. למה? יש כל מיני טרולים שבאים לקבוצה, למה אני קורא להם טרולים? סתם ככה קראי, אוקיי? יש כאלה שבאים לקבוצה, והם, יש להם, הם בטוחים בדברים, הם בטוחים, כמו מישהו אומר, אני בטוח שככה וככה, אבל יש משהו אחד שלא הבנתי. אז אני אמרתי לבן אדם, תקשיב, אם אתה לא, אם יש משהו אחד שלא הבנת, אז אתה לא יכול להיות בטוח משום דבר ב-100%. זה היה להעביר את המסר. אוקיי, אז אני קראתי את זה. לא אמרתי ש... כן, אוקיי. קראתי את זה. זה מזכיר לי את המיך שמיך שזה חיברת את זה. מנה לי שזה זיכרון בגבולי, אני... מה זה המיך שמיך? אין לי מושג מה שם שם. המיך שמיך שדיברת עם ההלכה, ההלכה. איך סקרת את זה? מה? מיך שמיך שישב את זה. מחצה על מחצה דם. מחצה על מחצה דם. כן. טוב, זה בסדר לכם. אוקיי, נמשיך. למדת כדי לדעת דבר אחד על הסוף? זה מול לך, זה אני לא אמרתי את זה. מי כתוב? אוקיי. איך אני יכול לדעת דבר מה עד הסוף? אני צריך לבדוק על הסוף. וכדי לבדוק על הסוף, אני צריך לדעת איך לבדוק על הסוף. אני צריך לדעת אם אני יודע... אתה צריך לדעת עד הסוף, איך בודקים עד הסוף. איך בודקים על הסוף. אבל עכשיו אני לא יודע דבר, עד הסוף. אז אתה לא קראת דבר, אני באתי לבדוק על הסוף. נכון, ואת זה אתה יודע עד הסוף. מה? ואת זה אתה יודע עד הסוף. לא. אז אני צריך לדעת את זה. טוב, אתה שואל את זה. זה נקרא פרדוקס, זה קוראים לזה פרדוקס התרנגול. נסביר לך למה קוראים לזה פרדוקס התרנגול. אתה לא יודע מה מנגד מי, מה מתחיל ומה נגד. לא, כי יש פה פרדוקס אחר. הפרדוקס הוא שכדי להגיע לשלמות, אתה צריך בשלמות לרצות את השלמות. אבל כדי לרצות בשלמות את השלמות, אתה צריך להגיע לשלמות. זה נקרא פרדוקס התרנגול. למה קוראים לו פרדוקס התרנגול? מה פרדוקס? לא, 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 לא. לא, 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 לא. לא הביצה בתרנגול, פרדוקס התרנגול. זה יש את מוח. אתה יודע למה קוראים לזה פרדוקס התרנגול? עכשיו בוא נמשיך. רגע, מה, תן לי איזה... פרדוקס התרנגול. מה עשית? למה לא דווקא תרנגול? איפה פרדוקס? כי כדי להגיע לשלמות, אתה צריך בשלמות לרצות את השלמות. אם בשלמות תרצה את השלמות, תגיע לשלמות. אבל אם אני יכול לרצות משהו בשלמות, אני כבר לא צריך לשלמות, כי אני כבר בשלמות. למה שאני ארצה הרבה, אני כבר שם. כאילו אם תהיה אמיתי באמת, תבין את האמת. אבל אם אני כבר אמיתי באמת, אני כבר לא צריך להבין את האמת. תרנגול גאה בעצמו, שום דבר. תחשוב, תתבונן בעניין, תתבונן. אוקיי, תזכיר לי את המורה זה, פעם סיפרת לך, איזה מורה זה, איזה פרדוקס, עכשיו אני רוצה לשמור את הכל. נכון, יפה מאוד, אוקיי, הלאה, כן. אוקיי, אז התחיל, התנהל שם ויכוח. ויכוח או דיון? דיון. אוקיי. התנהל שם משהו. תגיד, אני התווכחתי עם מישהו. אני התווכחתי עם מישהו. הוא דיבר איתך, אתה התווכחתי איתו. אתה יודע מה, אני אשתם, תגיד לי מה אני צריך. תגיד עובדות בלי פירושים. תגיד, אמרתי, אמרו, זה אמת. להגיד ויכוח זה כבר פירוש. אתה מבין את ההבדל? ויכוח זה פירוש. קראתי שמישהו כתב שאני התנסיתי
אתה? זה שכתב. אני בדקתי עד הסוף, והגעתי למצב שאין שום שאלה, ובניסיון שלי, אם אתה תעשה את אותו דבר, תגיד אותו דבר. אוקיי. אז אני שאלתי שאלה פשוטה. האם יכול להיות שאני מגיע למצב שאין שום שאלה, זה משהו מבית מדרשו של הגיע, שמעוד שנה כן יהיה לי שאלה על אותו דבר. אתה שואל אותי את זה? לא, אני יודע מה שאני אמרתי. הוא מספר לנו סיפור השתלשלות האירועים בפייסבוק, כמו תקציר, כך היה וזה, אוקיי. התשובה התחתונה היה מה שאמרו בכל הגרומות. מה? נו? מה? לא משנה, תמשיך. בשורה התחתונה היה תן מעט אמון. תן מעט אמון? או תנסה את זה בעצמך, ותראה. אוקיי. אז אמרתי, תנסה בעצמך, זה ביהדות. אצל הרבנים, אצל המוסלמים, אצל המוסלמים, כולם. תגש לי. כל מקום שאני הולך, הייתי בכל מיני קבוצות. תנסה. כולם אמרו, אל תאמין לנו, תנסה את זה. תנסה את זה 70 שנה. הלכתי, משהו כזה, הלכתי לשוקום, שאומר לי. מה שנקרא, האימון של רצל. האימון של רצל, כמו אצל הרבן יצחק, הוא אומר, תראה, יכול להיות שאני טועה, אבל זה חיי נצח. לא, אני רק... זה עולם הזה. לקבוצה, שנושאת את הדגל הזה, שהם נגד אמונה, הם רק בעד ידיעה. אצלנו, מה שלא מבינים, לא מדברים, יש להם חוק כזה. אמרתי, וואלה, זה הקבוצה בדיוק שגולדה בשבילי. באתי שם, אמרתי לה, מה אתה אומר, אז תתנסה קצת, תן לנו רק זה. תראה, בא, התחלתי להתנסות, הייתי עובר יום, יומיים, שלוש, ארבע שנים, לא הגיעה התשובה. אוקיי. אז אני אומר שיש פה איזשהו... משהו שאי אפשר לעבור אותו, אתה קראת את זה טוב, יש לך פרדוקס, אני לא יודע, אולי... לא, מה זה קשור עכשיו לפרדוקס? איך אני מתגבר על המכשול הזה? איזה מכשול? על המכשול הזה שאני, נניח אני רוצה... אתה ממני שמעת את זה, שתאמין לי? ממני שמעת את זה? דבר איתי עליי, שמעת את זה ממני? גם כן, אני יכול להגיד לך שאני חוזר בי, אוקיי? אבל ממני שמעת את זה? אני שואל לך שאלה, אני לא... אז מה השאלה? אתה מספר לי סיפור על מה שמישהו אחר אמר? מה אכפת לי מה מישהו אמר? תגיד לי מה אתה רוצה לשאול. אז עכשיו אני בא אליך, כן. ואתה מורה רוחני, מסית לך כמה מקום מורה רוחני, ואני צריך לקנות את הסחורה. עכשיו אני... איזה סחורה אתה צריך לקנות? אני רוצה ללמוד. ללמוד? אני רוצה ללמוד. עכשיו אני שואל את עצמי, איך אני יכול לדעת, זה גם כן, אולי זה פעם אותך מלבד מכאן, זה גם קורה. איך אני יכול לדעת שהבנה פה, שאני לא נביא מורה מסכור, יביא אותי באיזשהו מורה. אוקיי. יכול להיות שהוא יגיד... זאת השאלה שלך? טוב, בלי... בלי להגיד, שמעת את התשובה הזאת. סליחה, רגע, עכשיו אני חדד את השאלה. אני רוצה לשאול, ללמוד ממך, בלי להאמין לך לשום דבר. ובלי לסמוך עליי, בלי שמעת לי לסמוך עליי... אבל לא שמעתי לי בזה, אבל אני לא למדת, בלי ששמעת. אבל אמרת שאני אגיד עובדות שלא... אוקיי, אוקיי. זה מה שאתה רוצה, אתה רוצה שתהיה לך את היכולת ללמוד ממני בלי שתצטרך לסמוך עליו. אתה אמר ממישהו אחר, לא משנה. בלי להגיע למצב שאני בא, בלי שאני אשב כל הזמן ככה, אולי... אוקיי, אז תעשה את זה, מה השאלה? בסדר. מה? למה ברצינות, מה השאלה? אמרתי, תמשיך. רגע, אז מה שאלה? משהו מסתופי. אז לא רצית. לא, לא רציתי כלום. מה הבנת, אבל... אז מה הבנת? אז איפה השאלה? אני לא מבין את השאלה. אתה אומר, אני רוצה לראות בבן אדם, בוא אני אסביר לך מה אני שונה מכולם, בסדר? זו הזדמנות טובה להסביר את זה עוד פעם. אולי הוא ניסה לך. אולי הוא ניסה לך. כל השיטות בעולם, הם, אני אסביר לך מה זה נקרא מורה רוחני. מורה רוחני זה אחד... אני יודע מה אתה הולך להקום. אני יודע. אחד שמעביר אותך למקום אחד למקום שני, ואומר לך, המקום הזה מקום טוב, וזה מקום לא טוב, אני מעביר... אתה אופטימי מדי, אתה אופטימי מדי. אני שמעתי אותך 100 פעם, אבל אני לא... 100 פעם? אני מביא אותך לשתי המקומות. אז לא אותי, תקשיב. מורה רוחני זה בן אדם שניסה לעשות משהו ולא הצליח, ומנסה לחפות על הכישלון שלו בזה שהוא קורא לו הצלחה. למה? אני מאמין לך. זה אני מאמין. זה אחריות שלך. אתה מאמין? מורה רוחני, כל המורים הרוחניים בעולם זה אנשים שניסו להבין את עצמם, לא הצליחו. אמרו, תראה, בוא נשאר לספר לך את הסיפור. סיפור זה תמיד.
ואני לא אומר אותך. זה בטוח מה שאתה אומר? 100%. אני אומר את הכל. אז מה, אתה מורה מוכני? זה מורה מוכני שהגיע. מי זה? אולי, כן. ואתה אומר את זה בתור מורה מוכני? אני אומר מתור... אתה אומר את זה בתור מה? בתור מה? אתה יודע את זה? כן. אתה ישבת איתו שם ביחד? סליחה. מה, אתה הגיע? ישבת איתו? אתה רוצה למחוק היסטוריה עכשיו? לא. אז אם יבוא ההיסטוריון להגיד שהוא היה וקיים וישנו? מי אמר? לא, למחוק את זה, לא ראית אותו. כי זה פירוש. לא, אני לא אמרתי שהוא לא היה קיים. אמרתי שאתה לא יודע שהוא הגיע, אתה לא עכשיו ראית אותו ביד שם, בכיסת. לא, הוא מלמד, הוא לימד. את התורה שהוא הגיע אליה, הוא נתן את הלב. שהוא הגיע אליה. הוא הגיע, אבל נתן את הלב. לא הגיע, הגיע, הגיע בדרך, התאייך. לפי דעתך, הוא הגיע עד בדגן, או הוא הגיע עד חיפה, או הוא יצא להגיע עד לבנון. נכון. ואתה, עד הסוף. אז אני מסביר לכם את ההסבר. אז רבי נחמן אומר שהייתה מדינה. בדרך כלל, באחד הדברים שרבי נחמן אמר על עצמו, כל המורים הרוחניים הגיעו למה שהגיעו ועצרו שם, אבל אני מתקדם עד אין סוף. אז הוא אמר, אבל יש סיפור בסיפור. אני אספר, אני רוצה לספר לכם סיפור. סיפור זה תמיד טוב. נניח, עכשיו, הסיפור עובד ככה, הייתה מדינה שהם פעם בשנה היו הולכים והיו מכתירים מלך. עכשיו, לפי מה היו מכתירים מלך? הם היו יוצאים מהעיר, והבן אדם הראשון שהם פוגשים אותו, הם מכתירים אותו למלך. אוקיי, מכירים את הסיפור הזה? לא. עכשיו אתה תכיר אותו. עוד 5 דקות תוכל להגיד, אני מכיר אותו. אוקיי, עכשיו. עכשיו אתה מכיר את הסיפור. אתה רואה, ב5 דקות אני כבר הופך אותך בלא מכיר אותו למכיר אותו. בכל מקרה, הם יצאו מהעיר ופגשו שם בן אדם, עכשיו, היה בן אדם שיפור, שהלך בדרך עבר לידיים. פתאום, בדיוק, כשהוא כזה היה מטושטש, הוא רב עם מישהו מוכות בבר, וזה הפצוע נרדם, מסטול נרדם, הם מצאו אותו. עכשיו, מה לפי הגזר דין אומר? שמי שהם מוצאים אותו, צריכים להפוך אותו למלך. עכשיו, הוא מטושטש, היה שיקור, אבל הם דקרו אותו, הרימו אותו, שמו אותו בארמון. הוא קם בבוקר, הוא רואה שהוא בארמון. הוא רואה שהוא בארמון. עכשיו, הוא מרגע אחד, רגע אחד, האם אני חולם, או שזה באמת אני בארמון? אז הוא צומד את עצמו, הוא רואה שהוא מרגיש. אז הוא אומר, רגע, אז אני חולם או... רגע, איך יכול להיות? אז הוא אומר, רגע אחד, האם אני מלך שחלמתי שאני שיקור, או שאני שיקור או שחולם שהוא מלך? הוא לא היה סגור על נושא. אז הוא עושה עוד בדיקה. מה הוא עושה עוד בדיקה? הוא אומר, בוא נראה, אני זוכר שקיבלתי מכות אתמול, בוא נראה אם יש מכה על הרגל. אז הוא פתח, יש מכה. אז הוא אומר, רגע, אם אני באמת מלך שאני חולם שהייתי שיקור, אז מאיפה באה המכה? כאילו, זה שאני מלך, זה מוחשי, הנה, אני ממשש. וזה שיש לי מכה, זה גם מוחשי. אז מרגע, אני מלך או עבד? מה הוא עשה? אמר, בוא נעזור בדיקה. הסתכל סביבו, ראה ארון, מולו מלא ספרים. אמר, בוא נעשה בדיקה, אני אלך ואני אפתח ספר. אם אני אבין מה כתוב, זה סימן שאני מלך. אם אני לא מבין מה אני כתוב, כנראה שיש פה איזה בק במערכת. הלך לארון ספרים, כי מלך צריך להיות חכם, להבין. ניגש לארון ספרים, פתח, לא מבין מה כתוב. עכשיו, מצד אחד יש לו הוכחה שהוא מלך, מצד אחד יש לו הוכחה שהוא מלך, הנה הוא פותח את הספר, הוא מדרדף, ומצד שני הוא לא מבין מה כתוב. אז הוא ישב בדעתו ואמר, כנראה שאני מלך, וזה שיש פה ספרים שאני לא מבין מה כתוב, כנראה ששום מלך לא מבין מה כתוב, זה נמצא פה רק לקישוט. מבינים? זאת אומרת, הוא בעצם, מה קרה? באינסטינקט הראשוני שלו הוא הבין שמלך צריך להבין מה כתוב בספרים. וכשהוא הגיש רגע עצמה, אני לא מבין מה כתוב בספרים, הוא אומר, טוב, כנראה שאף אחד לא מבין, וזה רק קישוט הספרים האלה. שמה אני בא לומר על מורים רוחניים? מורים רוחניים, בעיקרון, הם מחפשים את עצמם. מה? אז אני עכשיו אסביר לך... לא, זה סיפור מוכר, זה סיפור של רבי נחמן שסיפר אותו. מה הוא בא לומר? הוא בא לומר על המפורסמים של שקר, הוא אומר, יש כאלה שהם חושבים שהם צדיקים, והם יודעים בלב שלהם שהם לא באמת מבינים מה קורה פה. הם כאילו אומרים, אנחנו, ואנחנו נביא אותך לתכלית, ואנחנו נזה וזה וזה, אבל בלב הוא יודע שהוא לא מבין בדיוק מה זה. אז מה הוא אומר? מה הם אומרים לעצמם? תראה, אני לא באמת צריך להבין, אף אחד לא מבין. זה כנראה רק איזה קישוט כזה.
אבל זה לא נכון, כי אם אתה לא מבין מה כתוב בספר, אתה לא מלך. מה אני מנסה לומר? ואני תכף גם אסביר גם איך זה קשור לשאלה ששאלת. מורים רוחניים, כולם, זה אנשים שניסו להבין עצמם, לא הצליחו, אמרו, כנראה לא צריך. שקר כלשהו, לא משנה מה דחפו שם, ועכשיו הם אומרים לך, בוא, בוא, בוא אלינו. עכשיו, מה, עכשיו, איך אתה חושף את השקר? כשאתה אומר לו, אני רוצה שתסביר לי עכשיו, אז הוא אומר, תקשיב, תאמין לי, תחכה, בוא נטשטש אותך, שמח זיה, שמח גר, זה, וגם אתה תראה שלא תהיה לך שאלה. אבל חכה לי. עכשיו, למה הוא אומר את זה? כי הוא לא יכול לקחת אותך לסוף. אתה מבין? כאילו, אין מישהו שיוכל לקחת אותך עכשיו עד לסוף. אתה יכול עכשיו להביא אותי לסוף? אני עכשיו יושב פה, אתה יכול להביא אותי לסוף? הוא לא יכול. אז מה הוא יגיד לך? לא יכול. אז הוא אומר, תראה, אתה קודם צריך זה, אתה צריך זה, אתה צריך זה, כי הוא לא יכול. אין לו עד להביא אותך לסוף. אבל אני לעומת זאת, שאני לא מוכן. בסוף זה גם. לא. אני לא מורה רוחני, אני יכול מכל מקום להביא אותך לשלב הבא, ומכל מקום לשלב הבא. בכל מקום, אין איזה תחנת באמצע שמלך תקשיב. זה! מה זה לשלב הבא? אז מה זה הסוף ומה זה שלב? לדוגמה ביהדות, נגיד אומרים לך, אני רוצה לראות את זה, אני רוצה להתקרב לאלוהים, רוצה לראות אותו. אומרים לך, אם היה לך לישיבה, תלמד זה וזה וזה וזה. אומר לך, אני רוצה לראות אותו. לא, לך תעשה הכנות, לך למית ולך לזה. אבל למה? מה לקרוא? כי משה רבנו עצמו לא ראה אותו. אז מה יגיד לך? יגיד לך, אני, המנהיג עצמו לא ראה אותו. אז לאיפה הוא ייקח אותך? אבל אני, לא משנה מה אתה רוצה. אתה רוצה, אתה מוכן להתאמץ, אני אביא לך את זה. מה שאתה רוצה. מה ש... אין שאלה שאין תשובה. מה שאתה רוצה, אתה תבוא עם בסיפורך, בלי שום צורך להאמין. אתה מבין את ההבדל מה אני טוען לפחות? מבחינת הטיעון. מה שאתה אומר, אבל אני לא יכול לראות את זה, אני לא רואה את זה. אתה עוד לא רואה, אתה יכול לחוש את זה, נסביר לך איך. יש מקומות שחלק מהסיסטמה זה תאמין למנגנון. וכשתגיע, תראה שזה ככה. ממני, אני לא זוכר שאמרתי לך שתגיע, תראה שזה ככה. זאת אומרת, אמרתי שתגיע, תראה שזה ככה, אולי כתוספת או כסיפור. אבל לא בתור חלק מתהליך הלימוד. בשום שלב בלימוד לא אמרתי לך, תקשיב. תזרוק את השכל ובסוף תראה שאני צודק. בשום שלב לא שמעת את זה ממני. אני אמרתי לך, תקשיב. בסוף אתה תבין בדיוק למה התכוונתי. אבל בשום שלב לא אמרתי לך, תקשיב. בבקשה, תן לראש, תשכח את השאלה, תאמין לי ותסתדר לך. בשום שלב לא שמעת ממני דבר כזה. אני מכיר את השיטות האלה טוב מאוד. שמוכרים לך סיפור גדול, ובדיוק כשאתה מגיע לפרצה, אומרים לך, תקשיב, תקשיב, תאמין לי, אל תשאל, אל תציק, אל תחשוף אותנו, ובעצם מצפים שאתה במשך הזמן תשכח את השאלה, או שתדחיק אותה, או שלא יהיה לך נעים, או שכבר יהיה לך מה להפסיד. זה לא נשמע לי... לא פרץ מספיק. מה לא נשמע לך? זה לא נשמע לי אפילו מה שקרים. לא מה? זה לא נשמע שאתה אומר עכשיו, זה נשמע לי כבר... כולם אומרים הרבה דברים. גם הדתיים אומרים את זה. הרבה אנשים אומרים הרבה דברים. השאלה על מה עושים? לך בפועל לכל תיאוריה, כל תיאוריה, ושב עם הבן אדם, ותראה שיש שאלות שבהן, הוא אומר לך, אין שום, הוא אומר לך, הוא מתחיל כזה לגמגם, מתחיל, זה, תראה, זה לא שואלים, קודם תלמד את זה, כל מיני סיפורים כאלה. גם אתה עושה. לא, זה לא נכון, גם אני אומר לו, תקשיב, אתה תבין את זה ואני אסביר לך את זה, אבל מבחינתי אם אתה מבין את זה, עכשיו אני מסביר לך את ההוא. זה לא כאילו, טוב טוב, לך לסוף התור, לך לסוף התור, שב תקרא עוד קצת זוהר, שהקדושה תלחת עליך ואז אתה תבין. לא, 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 לא. אני מסביר לך, הנה, אתה רואה לך, ולא רק זה, כשאני אומר לך, תקשיב, כדי להבין את זה, אתה צריך להבין את זה, אני לא אומר לך, תאמין לי, שכדי להבין את זה אתה צריך להבין את זה. לך לא, תקשיב, אני רוצה להסביר לך את זה. וההסבר הוא 1, 2, 3. ואם אתה לא מבין אותו, אתה תבין את זה, ואני גם אסביר לך את ההיגיון, למה כדי להבין את זה אתה צריך להבין את זה. בשום שלב אתה לא צריך להאמין, אין פה שום צורך להאמין. להאמין זה בעצם לחפות על משהו, זה כאילו להסתיר משהו. מבין או לא מבין? זה לא בדיוק ענה למה ששאלת, אה?
אבל, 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 כשאתה שאלת, אנחנו מעט בואו ידענו לזה שאין לך שאלה בכלל. רגע, אבל יכול להיות, רגע, אולי אין לי שאלה, אבל יכול להיות שאין לך תשובה. תשובה למה? לשאלה הזאת. אבל לא הייתה לך שאלה בכלל. יכול להיות שאין תשובה לזה. יש תשובה לכל שאלה, לי לפחות. עכשיו תקשיב. זה שיש לך תשובה זה לא מה שזה התשובה נכונה. לא, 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 יש לי גם את התשובה הנכונה. אני שואל אותך, אין לך תשובה. לא יכול להיות. זה אלוהים, שהוא לא יכול לקרוא. אבל אלוהים יש לו את כל האפשרויות. לא, לא, לא נכון, לא נכון, לא נכון. אלוהים יש לו את כל האפשרות חוץ מאפשרות אחת. האפשרות לא להיות אלוהים. כי אם הוא יכול לא להיות אלוהים, אם הוא יכול לא להיות אלוהים, אז הוא קורא לו אלוהים. תמיד יש את כל האפשרויות חוץ מאשר שלא תהיה לי, חוץ משלא יהיה לי את כל האפשרויות. זה פרדוקס, אתה מגול. אבל אני מסביר לך עוד פעם. אתה התחלת שאלה, נכון? אנחנו מהר מאוד הגענו לזה, שם שאלה, אתה שאלת אותי איך אתה יכול ללמוד במישהו בלי להאמין לו. אז אמרתי לך, תלמד ממנו בלי להאמין לו. אז אמרת שאין לך שום שאלה. לא? יש לך שאלה פתוחה? בוא נשאל, האם יש לך שאלה פתוחה? עכשיו דיברנו על נושא האם להאמין, לא להאמין, איך להאמין, איך... יש משהו שלא ברור לך בנושא? מה זה? אפשר לשאול שאלה בגלל זה? אני רוצה שהוא ישאל עליו. כן. כי אולי צריך לחדד את העניין הזה, מה ההבדל בין להאמין לבין כאילו... אני רוצה לדעת שהשאלה תעבור ממנו בשפה שלו, במילים שלו. מה השאלה שלך? זאת אומרת, כשאני מבין, אני חוזר לך פרדוקס, אני לא מצליח. אבל אתה לפני רגע אמרת שאין לך בכלל שום שאלה. כאילו, כי אמרת לי משהו שהוא הגיוני, אתה... אתה אמרת, אני רוצה ללמוד בלי להאמין, אז לא רק אני לא מבין. אז אל תאמין, כל דבר שהוא אומר, תשאל, נכון, לא נכון, נכון, אל תאמין, אל תאמין. מה זה נקרא לזרוכה להאמין? מה זה להאמין? מה זה להאמין? אני, כמו שהיה בהתנהלות הזאת בפייסבוק, בן אדם אמר לי, אני הגעתי במקום מסוים, התעוררתי, הוא כתב, אני מאוד רוצה להתעורר, אני לא יודע אם אני ישן, אבל אני רוצה להתעורר. אני לא יודע מה אני רוצה. אני דרך אגב נרדמתי, אני דרך אגב נרדמתי, לא התעוררתי, נרדמתי. זה מילה גדולה שזה ממש הדבר הקודם שלמדתי, שאומרים שמישהו יתעורר ולמרות שלא יודעים, זה כולם אמרו לי כאלה בעיניים בשבועות. כשאמר התעוררתי זה הקפיץ לי איזשהו משהו בצורה אסוציאטיבית ואמרתי, מה, הוא יתעורר, ואני לא התעוררתי. אני למדתי, אני חייב לזה, שאלתי לו, אל תאמין, תבדוק, תנסה וזה. ואז הגענו לתרנגול הזה. אז עכשיו לפרדוקס של תרנגול מסכים. נו. ואז אני אומר לך, איך אני יכול לדבר, אני אחד שישהו יקורא, אמר לי, אני תורה. אני אומר, למה אני רוצה לקורא? אוקיי. איך אני אמין לו שהוא יקורא? למה אתה צריך להאמין לו שהוא יתעורר? אני לא מבין. למה אתה לא צריך להאמין? למה אתה לא צריך להאמין? לא, אבל מה השאלה? בוא ננסה להבין את השאלה. אין שאלה, אני שואל אם יש לו תורה. אני לא חייב ללמוד, לא אצלך ולא אצלו אצל אף אחד. ואם אני רוצה ללמוד, אני אלמד, אם לא... מה זה ללמוד? לימוד זה אסיפת מידע. כמו לדוגמה, נגיד שאתה רוצה לדעת מה קורה בסין, אתה פותח בטלוויזיה של סין. אתה עכשיו רוצה לדעת איך מכינים מתכון מסוים, אתה פותח איך מכינים מתכון מסוים. אם אתה רוצה לדעת אם יש לך בחירה חופשית או לך בחירה חופשית, יש לך שתי אפשרויות. אפשרות אחת לשבת עם עצמך לעשות ניסוי ותהייה עד שתגיע. אפשרות שאני ללכת לראות מתכונים מומלצים, לראות אם אני אוהב את המתכון הזה אני אוכל אותו, לא אוהב אותו, לא אוכל אותו, מה הסיפור? עכשיו אתה רוצה משהו להתקין בבית, לא יודע, להרכיב. אפשרות אחת, בוא נקנה קרשים וננסה להרכיב. אפשרות שנייה, בוא נלך נקנה אורות. השורה התחתונה, אני אמרתי, אתה יודע מה? מה שתגיד אני עושה? לבן אדם? כן. אבל זה לא מה שתגיד. אמרתי, תעשה מה שאני עשיתי ותנסה. אני יכול לקום לך להתעורר. נו, נו, אז... אז כתבת שאתה יודע מה שתגיד אני עושה. אבל זה לא נכון, אתה לא באמת עושה לך אתה עושה. אתה באמת, מה שהוא אומר לך אתה עושה? לא, לא שהוא ביוכל דרך הפייסבוק, ובאמת... כאילו, אני עושה את התאמים בפייסבוק. יש כנראה, כל כך אומר, אצלך זה 100%. בוא נדבר על נושא אחר, תקשיב, בוא נדבר, יש פה בעיה אחרת. הבעיה היא שאתה עובד כמה פעמים שאלת את זה, ומסתתרת פה עוד שאלה מאחורה, שזה איך אתה יכול לדעת שהוא צודק
לפני שאת מה אתה שואל? אומר, איך אני יכול לדעת שהוא הגיע? אולי אם אני יודע שהוא צודק, אז אני כבר לא צריך לראות כזה. רגע, אתה מה הוא שאל? הוא שאל איך אני יכול לדעת שהוא הבין? זה מה ששאלת. רגע, בשאלה הזאת מסתתר משהו אחר. איך אני יכול לדעת שההבנה שלו נכונה? או מסתתר משהו אחר, איך אני יכול לדעת שאני הבנתי נכון? זאת אומרת, איך אתה יכול לדעת שאתה הבנת נכון? זאת בעצם מהות השאלה הסופית, לא? מה זה הסוף בעצם? מה באמת מציק לך? תקשיב, אתה העלית שאלה. מה מסתתר מאחורי השאלה הזאת? אתה מבין מה נכון? אני בן 52. לא רוצה עכשיו עוד 10 שנים ללמוד איזה משהו, אבל אני אגלה שאין פה שום דבר. אוקיי. לא רוצה לבזבז את הזמן. אוקיי, אוקיי. אתה אומר, סליחה, זה איסטיין, אתם יודעים, היום, מחר, אני אתואר. מה אתה אומר, בוא? תעצור, מה מציק לך? שאתה לא רוצה לבזבז את הזמן על עוד דברים? נכון. הוא רוצה להיות בטוח בדרך. לא על עוד דברים, אני רוצה להיות לדעת שמה שאני עוד, בכיוון שאני עוד. אתה רוצה, הבנתי, אתה רוצה לדעת שהכיוון שאתה הולך מקדם אותך. הוא שואל עד הסוף. הבנתי, רגע, יפה, תשובה, אתה העלית משהו, אתה אומר, אתה מעלה בעלייה. אתה אומר שאתה מחפש רוחני, ואתה רוצה לדעת שאתה הולך בדרך שתקדם אותך, ולא סתם באיזה משהו שיתחה לך עוד 10 שנים מהזמן. אני לא קורא לעצמי מחפש רוחני, אני חושב שאני מחפש חומרני. ואתה לא רוצה משהו שיבזבז לך עוד 10 שנים מהזמן. תשובה שלי. אתה אף לא מבזבז 10 שנים מהזמן בשום דרך שאתה הולך. כל דרך שאתה הולך בה, גם אם אתה תלמד לשחק שש בש, לא משנה מה תלמד. גם אם תלמד איך לייצר כיסאות, זה חלק מהלימוד הרוחני שלך. עכשיו, אתה מבזבז זמן אם אתה לומד את זה לאט. אם תלמד את זה מהר, תמהר את ההתגלות שלך בסוף. אתה הבנת מה אני? תשובה אחרת. שום דרך שתלמד זה לא בזבוז זמן, הכל זה חלק מהלמידה. אבל אם אתה לומד לאט, אתה מתעצל בשיעורים, אז אתה באמת לא מבזבז זמן לעצמך. אז עכשיו יש... לדוגמה, אם נגיד החלטת שאתה הולך לקורס, איך, מה עושים? מתקנים שעונים. תגיד יפה, קורס תיקון שעונים. עכשיו אני טוען, עכשיו אני טוען שהקורס לתיקון שעונים מקדם אותך להגיע, להבין את עצמך, את המציאות, את הרי מה שאתה רוצה. עכשיו, איך אפשר ללמוד תיקון שעונים בצורה אפקטיבית יותר? על ידי שאתה מתחיל לחלום בלילה על איך מתקנים שעונים. זאת אומרת, אם אתה אומר, אני רוצה ללמוד איך מתקנים שעונים, ואתה לומד את זה רק ביום שלישי בין 7 ל-8, אז בסדר, קח עוד 10 שנים, 20 שנה, אולי תגיע. אם החלטת שאתה רוצה ללמוד תיקון שעונים, עכשיו אתה צריך... כל היום. כל היום, בדיוק. כל היום. זה זכותך לעשות הפסקות אוכל, מה שאתה חייב, חייב. כל שעור הזמן אתה מקדיש לנושא, בדיוק. תסיים את התיקון שעונים, אתה צריך להיות המומחה הכי גדול בעולם בתיקון שעונים. עד כדי כך, שלא תהיה אפשרות שיהיה מישהו שילמד אותך משהו על תיקון שעונים. זהו, ככה לדעת, הכל. זה מקצוענות. עכשיו אם תגיע למומחיות כזאת, אתה תקטן ואתה מגיע לסוף. ואם ככה אני אמד את מה שאתה מבין, אז אני אגיע לסוף? בדיוק. ויש לך מישהו שמאנשים שילמדו אותך שהגיע לסוף? כן. כן. עכשיו הנה אני. אני למדתי בדרך הזאת, והנה זה עמד לי. מה זה קשקוש הזה מוכח? כן, סליחה, מוכח. הנה, היא למדה בדרך הזאת, זה מוכח. מה זה נתן? כן, הנה, מוכח. אתה רוצה שהיא גם תגיד לך שהגיע? הגיע, הנה. מה זה נתן? מה זה הוסיף לך? איזה אינפורמציה זה הוסיף לך? עכשיו יבואו פה 100 קוקויים ויגידו לך, אנחנו גם הבנו. מה זה נתן? מה זה להגיע? מה זה נתן? יבואו, הנה, 300. מה אתה רוצה? 300? 300 שחקנים, קחו 100 דולר, כל אחד תגיד לו, הגענו, מה זה לך הוסיף? מה זה נתן לך? הוא נשאר לתוצאה. אתה עוד פעם מקשקש, אני מסביר לך משהו. זה אמונה. זה אמונה, אם אומרים, אז יש. אני חלפו אותי שמישהו בא ואומר, אני א' בן ד', הוא גם מספק עובדות לדבר הזה. אני חילחו אותי שכשמישהו אומר אני א' ב' ג' ד', אני אומר לו, אל תספק עובדות, ועובדות שלך לא מעניינות אותי, אני אבדוק לבד. זה הכל. זהו, לא בודק, אני לא אכפת לי מה בדקת, אני אבדוק, ואני אגיד לך אם מה שבדקת נכון או לא נכון. אני אגיד לך אם המחקר שלך נכון או לא. זהו, ואם אני אגלה שזה נכון, אז אני אגיד שזה נכון. נכון, לא סומך על המחקר.
תקשיב, במה שחשוב לי, וגם במה שלא חשוב לי, אני לא סומך אפילו לא על עצמי, סתם תקשיב. מה שחשוב לי, אני סומך רק על עצמי, ולא אכפת לי, גם אם אלוהים יגיד לי, תקשיב, אלוהים, השמיים, תקשיב, אם אתה עושה ככה וככה, אני מסדר לך גן עדן. אני אבדוק את הגן עדן, אני אראה את זה בתנאים שלי, אם זה מתאים לי לפעמים שאני רוצה, ואז אני אתקשר לך, אתקר אותך. זה מורד, אתה מבין? מה? זה מורד. גם אם מבטיח לו, מורד. לא מורד, זה אלוהים שזוכר שהוא אלוהים. האבן אומר, כן, כן, טוב, טוב, אתה תראה אם אלוהים אמר לי? כלום. אני אחליט, אני אבדוק בתנאים שלי לפי מה ש... שלא יכול, לא יכול, אבל אני אתן את ה-100% בשביל עצמי. אתה אומר, בוא נבדוק, אתה אומר לו, כמה אנשים יש בתור בגן עדן? אתה אומר, בוא, אתה יכול לתת לי טלפון עם שואל? אבל אני חושבת... אגב, אבל אחר כך, זה היה עצמו. אולי אני רוצה להפסיק לבדוק גם. אני בודק, אני נעקץ, ואני בודק משהו אחר. אני נעקץ, ואני... תקשיב. הוא לא נעקץ בכלום, הוא עוקץ את עצמו ברגל והוא מלבל עצמו את המוח. תקשיב, אל תסתבך. מה אתה רוצה? אני אגיד לך מה אני עושה, ואתה תגיד לי מה לעשות. כן. לא, לפני מה אתה עושה, תגיד לי מה אתה רוצה. אני רוצה למצוא את הנקודה, יש איזה נקודה, לדעתי יש איזה נקודה, שאם אני אביא את הנקודה הזאת, אני מבין את התורה שלך או מה שאתה מייצר. זה מה שאתה רוצה? זה מה שאתה רוצה? אני, תראה... מה אתה רוצה? אני, מה אני רוצה? כן. תפסיק לפחד, זה מה שאני רוצה. אוקיי, יפה. זה נשמע כבר יותר אמיתי. אני רוצה למצוא את הנקודה, שכשאני אמצא את הנקודה אני אבין אותו. אני אגיד לך למה, אני אגיד לך למה. לא. אולי אני מבדע, אבל אם לקחתי את האתר שלך, שמתי לי אותו באייפון, אני כל היום שומע אותו, כל היום. כל פעם אני שומע אותו. אתה לא שומע? יש לי משהו. לא, אתה מכבד את האייפון. אתה צריך לשמוע אותו גם בלי האייפון. אתה צריך כשיש את זה בטלוויזיה שאתה רואה חדשות, לשמוע אותי. אתה שומע אותי בחדשות? לא. יפה, אז אתה עוד מה שומע. לא שומע. אתה שומע דברים אחרים? לא. אתה הבנת למה יש לך בתי, נכון? כן, זה מה שאמרנו כבר. אתה צריך שזה יסתנחם לך. כן. מה אתה רוצה לדעת? מה אתה צריך לעשות פרקטית? אני אומר לך מה אני עושה. אוקיי, אז מה אתה שואל? מה אתה שואל? שמעתי, יש כל ההרצאות, יש איזשהו כיוון מסוים. מבחינתי, מסתכל. יש איזה כיוון מסוים, שהבעיה שלי זה זה שאני רוצה בכלל. לא הייתי רוצה, לא הייתי שום בעיה. זה הנקודה. לא רק הבעיה הזאת, גם מעשה, לדעת שמדובר פה בשכל. זה שמדובר בשכל, זה שכל שזה... על הגן אחד גדול. אבל תביא את זה... את זה לא שומעת ממני, זה שומעת מתשובות אחרות. לא בסדר, אמרת שזה מה שיוצא מה... כל דבר שאני אומר, אני יכול להגיד את ההפך שלו, אני יכול להגיד את ההפך שלו. אתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר. לא, גם את זה לא שומעת ממני. אני אומר לך שאתה... רגע, רגע, רגע. אני אמרתי שאם אתה כל דבר יכול להגיד, אז אתה יכול להיות בטוח בשום דבר. כאילו, הגעתי למצב שהאמת נמצאת בשקט, כל דבר שאני אגיד יש פה איתו בעיה. לא נכון. אני אומר לך מה אני אגיד. אוקיי, אוקיי, ולכן. נכון שכל מה שאני אמרתי לא נכון עכשיו, בשביל מה שאני אגיד זה נכון. כל מה, בוא נצא מנקודת... מה אתה רוצה בסוף? בוא נתקדם קדימה. לא לפחד. אוקיי, מה שאתה עושה, אתה לא מפחד, אז אתה לא מפחד. עכשיו בוא נסביר לך איך אתה עושה את זה בפועל. סטופ. תקשיב, אני טוען טענה, לך יש שתי אפשרויות, או יותר. אפשרות אחת זה לבדוק אותה, בלי לה...